הפעם אני רוצה לדבר על הנושא של גאווה וענווה. ואחד האישומים שבהם מאשימים אותי כביכול, או הביקורות, זה כביכול למה אני מדבר בצורה של גאווה ובנחרצות, ואני אומר ככה וככה וככה בצורה של גאווה. והתשובה הראשונה לשאלה הזאת היא פשוטה ביותר, מה רע בגאווה? למה אנשים כל כך נגד גאווה? גאווה, גאווה, גאווה. נניח שאני האדם הכי גאוותן בעולם, מה רע בגאווה? מה כל כך רע לאנשים בגאווה? ומי שהתבונן אל תוכו, נגלה משהו מאוד מעניין. למי בעצם מפריעה גאווה? עכשיו, מה אנשים עושים? אנשים אומרים, תראה, אתה מדבר בצורה של גאווה, גאווה. ומי שיסתכל פנימה יראה שרק בן אדם שהוא גאוותן, רק הוא מרגיש בתוכו שמישהו אחר מתגאה עליו. מה זאת אומרת? בן אדם שיש לו ענווה אמיתית, מה זה נקרא ענווה אמיתית? בן אדם שמבחינתו הכל אחד. מה זאת אומרת אחד? שאין טוב יותר, אין טוב פחות. כאשר הכל טוב באותו מידה, אתה לא יותר טוב מאף אחד ואתה לא פחות טוב מאף אחד, במילה לא שייך שהאדם יחווה שמישהו מתגאה עליו. למה לא שייך שהוא יחווה שמישהו מתגאה עליו? כי גם אם מישהו נגיד יותר חכם ממך, הרי זה טוב בדיוק באותו מידה, כי להיות חכם זה טוב, ולהיות טיפש זה טוב, ולהיות מצליח זה טוב, ולהיות נחשב זה טוב, שניהם טובים באותו מידה, זה מציאות אחת, זה ביטויים שונים, שניהם טובים באותו מידה. אם האדם נמצא בתודעה הזאת שהכל אחד, אז ממילא לא שייך שהוא יגיד, תראה, אתה יודע למה אתה מתגאה עליי? מה? כי אחד הדברים שהכי מעצבנים אנשים, בפרט שנתקלים בי או בטיפוסים כמוני, זה הנושא של הגאווה. מה פתאום הוא מדבר בצורה כזאת מוחלטת? איך הוא מדבר? והדבר הזה בעצם הוא המראה שאני מציב לאדם מול עצמו. כי ברגע שהאדם מתעצבן אפילו טיפה ממה שנתפס בעיניו כעודף ביטחון עצמי שלי, או כגאווה, או כשחצנות, או מה שזה לא יהיה, זה בעצם אומר שהאדם עצמו, הוא עצמו יש לו גאווה. כי אם האדם עצמו לא הייתה לו גאווה, אז מה, איך אתה בכלל מרגיש שמישהו מתגאה עליך? האם הקיר או היד מרגישה שמישהו מתגאה עליה? לא. כי אין לו שום אישות עצמית, אין לו רצון עצמי, אין לו שום גאווה. אז הוא לא מרגיש, מה, האדמה מרגישה שדורכים עליה? אומרת, דורכים עליי, דורכים עליי. למרות שיכול להיות שהיא מרגישה את זה והיא לא אומרת, כן, אבל הרעיון הוא שרק אדם שיש לו גאווה, רק הוא מפריע לו שמישהו אחר מתגאה עליו. ולכן המשפט המחץ הוא זה שאם מפריע לך גאווה של מישהו אחר, שאתה אומר למה הוא שחצן, למה הוא שחצן, זה אומר שאתה שחצן. כי אם בכלל לא הייתה שחצנות, לא היה מפריע לך שמישהו אחר משבח את עצמו. מה אכפת לך, מה אתה מרגיש מאוים? כאשר האדם יש לו אגו, מה זה אגו? האגו המשוגע, כן, לא מדבר עכשיו על הרמה הכללית מה זה אגו. אדם שיש לו שכל, אוהב את עצמו תמיד. שום דבר מה משנה, לא אוהב את עצמו תמיד. כמו ילד קטן, הוא אין לו, לא, אם עכשיו מישהו יבוא לילד קטן ויגיד לו, אתה יודע, אני יותר חכם ממך. בסדר, מה זה אומר בכלל? אתה יותר חכם. מה זה אומר? אין לזה שום משמעות. אוקיי, אם הוא קטן ממש, לפני שהמבוגרים שיגעו לו את השכל, לפני שההורים הטובים שלו במרכאות, ריחמו עליו ורצו לעשות החיים שלו יותר מושרים והמללו אותו. כפי מה שקורה, שההורים הם כל כך חכמים, כל כך רחמנים במרכאות, שהם לוקחים את הילד הקטן ומאמללים אותו, מכניסים אותו לדיכאון. שזה כבר נושא אחר. בכל מקרה, בן אדם שיש לו שכל, אוהב את עצמו איכשהו תמיד. כאילו, מה זה משנה? אז אתה ככה, אתה ככה, מה זה משנה? זה אחד. אבל ברגע שיש לאדם רגשי נחיתות, שהוא לא אוהב את עצמו איכשהו, אז הוא מחפש דברים להיחס בהם. הוא צריך למצוא סיבות למה הוא אוהב את עצמו. אחד, נגיד על מי לדוגמה, נגיד אני מרחם, שבן אדם בא ומספר לי, אתה יודע איך הצלחתי, הצלחתי, והוא שמח, אני מרחם עליו, אני אומר, הבן אדם הזה הוא בן אדם אומלל ומסכן. למה הוא אומלל ומסכן? כי הוא שמח בגלל שהוא הצליח, נגיד במקום עבודה, שאחד הצליח לעשות איזה מכירה, הצליח באיזה משהו, והוא כל כך שמח ומאושר, האנשים מקנאים בו, אבל הבן אדם הזה הוא אומלל, למה הוא אומלל? כי הוא שמח בגלל שהוא הצליח. ילד קטן לדוגמה, אם הוא יצליח כשהוא עוד קטן, כשהוא עוד נורמלי, כשהוא עוד בריא בנפשו, אם הוא יצליח לנצח את אלוף העולם במשהו, מה זה, שמח אותו יותר או פחות? אין לזה משמעות בעיניו, זה לא משמעותי בעיניו, טוב לו מבפנים. ברגע שאדם שמח בגלל סיבה כלשהי, זה אומר שהוא בעצם מסכן ואומלל. עכשיו, ברגע שאדם הראש שלו נדפק, כשהוא התבגר, כשהוא נהיה יותר חכם במרכאות והמוח שלו השתגע, אז בעצם הוא צריך סיבות למה להעריך את עצמו, ואז מה קורה? ואז הוא משקר לעצמו כל מיני שקרים שהוא יותר טוב מאנשים אחרים בכל מיני דברים.
ואז ברגע שהוא נתקל במישהו כמוני או כל מישהו אחר כמוני שאומר, אתה יודע, אני, מה שאני אומר לך זה הכי חכם, זה הכי נכון, כן? עכשיו זה לא משנה בכלל מה שאני אומר זה נכון או לא, אבל הראינו שברגע שהאדם נתקל בכזה דבר, מה זה גורם? זה גורם לו להרגיש מאוים. למה זה גורם לו להרגיש מאוים? כי האדם רוצה להרגיש טוב. וכדי להרגיש טוב הוא צריך לשקר את עצמו. בגלל שהוא טיפש, אז הוא משקר את עצמו ואומר לעצמו שהוא יותר טוב מאחרים בכל מיני דברים. והנה פתאום מישהו בא, אמרו לו, אתה יודע, מה, כל מה שאתה אומר זה טעות, אני הכי צודק בעולם. זה משמיט לו את, את כל הגאווה המשוגעת שיש לו. ואז הוא מרגיש מאוים, ואז מה הוא עושה? בגלל שהוא יש לו גאווה, והוא חושב שהוא יותר טוב מאחרים. לכן מה הוא עושה? הוא אומר לך, אתה יודע, אתה מתגאה אליי. למה אתה מתגאה אליי? כי בעצם פגעת לו בגאווה שלו. רק בן אדם שיש לו גאווה, שפוגעים לו בגאווה, רק הוא אומר, אתה מתגאה אליי. אם אין לך גאווה, איך, מה זאת אומרת, מתגאה אליך? אתה אין לך גאווה, מה זאת אומרת? זה נקודה ראשונה. שהאקסיומה היא פשוטה. בן אדם שמתלונן על גאווה, זה בן אדם שמישהו מתגאה כלפיו, זה בן אדם שהוא עצמו יש לו גאווה. אם לך לא הייתה גאווה, לא היה מפריע לך שמישהו מתגאה לך. זה נקודה ראשונה. והנקודה השנייה שצריך להתבונן בה, היא בעצם מה שהתחלתי קודם. מצד האמת, אין שום משמעות לגאווה וענווה. בני האדם הם חיה משוגעת ואומללה, והם כל הזמן מסמכים את עצמם בשקרים ובשיגונות. גאווה או ענווה? מה זה משנה גאווה או ענווה? יש רק שאלה אחת שהיא מעניינת. בוא נאמר ככה, אפשר להגיד ששום דבר לא מעניין, כן? אבל אם משהו מעניין, אז רק שאלה אחת מעניינת. האם הדבר הזה הוא אמת? כן או לא? נגיד שבן אדם אלוף העולם במשהו מסוים, והוא אומר לך, אני אלוף העולם בזה, הוא באמת אלוף העולם. האם זה נקרא גאווה? לא, מה שהוא אומר זה האמת. מה לעשות שמה שהוא אומר זה האמת? בן אדם שולך במדבר, והוא רואה אנשים צמאים, והוא מוכר המים היחיד במדבר. הוא היחיד שיש לו מים במדבר. והוא אומר, אתם יודעים? אני היחיד שיש לי מים במדבר. עכשיו, הוא רואה אנשים שולחים לאיזה נוכל, שולך להביא להם מים, והוא יודע שהוא אין לו מים. הוא יודע שהוא רק מרמה אותם. והוא אומר לו, תקשיב, אתה יודע, כולם פה נוכלים, הם עובדים עליך, מנסים להביא לך מים ואין להם מים לתת לך. הוא אומר, ואני, יש לי מים לתת לך, שיסביעו לך, שאפילו אתה תוכל אחר כך לקחת את המים האלה ולתת אותם לאחרים. והוא אומר את זה עכשיו. האם הדבר הזה הוא גאווה? לכאורה זה גאווה. הוא שולל את כל שאר מוכרי המים. אבל השאלה האמיתית שצריכה להישאל, לא אם זה גאווה או ענווה, השאלה האמיתית שצריכה להישאל, אם זאת האמת, האם באמת מה שהוא אומר זה נכון? כן או לא? כי אם מה שהוא אומר זה נכון, אז עד רבה, אז צריך לחזק את מה שהוא אומר, ואם מה שהוא אומר זה לא נכון, אז הוא שקרן, הוא סתם טיפש ואומלל, שמחפש לשבח את עצמו בגלל שהוא, יש לו רגשי נחיתות כאלה ואחרים, כן? אבל השאלה היחידה שצריכה להישאל זה מה האמת. אין שום משמעות לגאווה וענווה. ויש בזה עוד איזה נקודה, והיא שהאמת כביכול היא גאוותנית. למה האמת היא גאוותנית? רבי נחמן אומר משהו מעניין, אומר, וגם יש פסוק שאומר, וגם נצח ישראל לא ישקר. ומה רבי נחמן מסביר? רבי נחמן מסביר, הנצחנות אינה סובלת את האמת. מה זאת אומרת הנצחנות אינה סובלת את האמת? הכוונה היא כאשר האדם רוצה לנצח את חברו, כשאדם מתווכח עם מישהו והוא רוצה להוכיח שהוא צודק, כשהאדם בא בגישה שהוא רוצה להוכיח שהוא צודק, ולא חשוב לו מה האמת, אלא חשוב לו שהוא צודק, אז הוא לא סובל את האמת. רבי נחמן אומר, גם אם תראה לו את האמת בעיניים שלו, הוא לא מעניין אותו מה האמת. הדתיים לדוגמה, אני מסביר להם פעם אחרי פעם, מראה להם בעיניים, תקשיבו, הדת שלכם זה שקר. אלוהים הוא אחד, באחדות לא שייך להגיד מצוות ועבירות, לא שייך להגיד שכר ועונש, זה אחד. אתה מראה להם את האמת בעיניים, הם לא מעניין אותם כלום, הם רוצים להמשיך לשקר, להגיד שהתורה שלהם נכונה, זה לא מעניין אותם כלום. רבי נחמן עצמו, בספר שלו ליקוטי מוהר"ן בחלק א' בתורה סמך ד', כתב בצורה ברורה ומפורשת, הוכיח בצורה מוחלטת שהדת של היהודים היא שקר. כן, רבי נחמן, שכולם אומרים שהוא הדתי, בספר ליקוטי מוהר"ן, בחלק א', בתורה סמך ד', הוכיח בצורה מוחלטת שהדת של היהודים היא שקר וכזב, ויותר מזה גם הוכיח שהתפיסה הדתית של אלוהים היא שקר וכזב מוחלט. הוכיח שהאלוהים שברא את העולם, הרעיון הזה, שקר וכזב מוחלט. הוכיח את זה בצורה מוחלטת. וכמה חסידי ברסלב לומדים את זה ועדיין ממשיכים להאמין בשקר הזה? המון. למה? כי הם לא מחפשים את האמת, הם מחפשים להישאר צודקים. עכשיו רבי נחמן אומר, ברגע
שהאדם יש לו נצחנות שהוא רוצה להיות צודק, גם אם תראה לו את האמת בעיניים שלו, זה לא מעניין אותו, הוא ממשיך לשקר. עכשיו, מה רבי נחמן אומר? רבי נחמן אומר שאלוהים לעומת זאת, האמיתי כמובן, אנחנו מדברים על האמיתי, לא על של היהודים שהוא השטן, אלוהים האמיתי לעומת זאת, אם אתה תתווכח איתו, הוא תמיד ינצח אותך. ורבי נחמן אומר לנו שהסיבה שאלוהים, אם תתווכח איתו, הוא תמיד ינצח אותך, זה לא בגלל שהוא תמיד רצה לצאת צודק והוא יעשה לך מניפולציה ויצא צודק, אלא בגלל שהוא באמת צודק. וגם נצח ישראל לא ישקר, כי אלוהים, כשהוא מנצח אותך, זה לא בגלל שהוא משקר, זה בגלל שהוא אומר לך את האמת. זאת אומרת, מה הכוונה? הכוונה היא שהאמת היא תמיד מנצחת את השקר, מה לעשות? זאת האמת. האמת היא תמיד נשארת אמת, האמת זה הדבר היחיד בעולם שאתה לא יכול להשמיד אותו. לא משנה מה תעשה, הוא לא פרש מדע, היא נצחית, כי הוא מה? הוא נצחי, היא האמת האובייקטיבית, לא הסובייקטיבית של אנשים. וכאשר האדם מגיע לאמת אובייקטיבית, אז כל מה שהוא אומר, הוא כביכול מתגאה על אחרים. למה הוא מתגאה על אחרים? כי כל מה שהוא אומר הוא תמיד צודק, ולא משנה זה, הוא תמיד צודק, והוא גם מדבר באופן מוחלט. ולכאורה זה נראה גאווה, אבל הגאווה הזאת, מה שנראה גאווה, זה לא גאווה, זה פשוט האמת. ובסיכומו של דבר, השורש של כל הצרות נובע, כפי שאמרתי אותם הפעם אחת, מהאמונה. כי האמונה, זה שיש לאדם אמונות, זאת המחלה הקשה ביותר שיש בעולם. אמונה זאת המחלה, זאת מחלה סופנית, מחלה אופדנית. מחלה שלא משחררת אותך, זה כמו מלטעות שתופסות את האדם, האמונה. כי אמונה זה שיגרון, אמונה זה חוסר שכל. אם יש לך שכל, אתה לא מאמין בשום דבר. אם אין לך שכל, אתה צריך להתחיל להאמין. אם אתה לא יודע, אתה מאמין. אם אתה יודע, אתה לא מאמין. ולכן בשורה התחתונה, האדם צריך לנסות להתרפא ממחלת האמונה שלו על ידי שימוש בשכל, רק בשכל, רק בהבנה, רק חיפוש האמת. ואז ממילא, לא מפריע לאדם יותר גאווה או ענווה, כי הדבר היחיד שמעניין את האדם בחיים זה מה האמת. וכאשר האדם מצמד אל האמת, אז בסופו של דבר גם הוא מגיע למקום של ביטחון עצמי מוחלט, כשהוא מגיע לאמת אובייקטיבית ששם זה כבר לא משנה לו אם מישהו אומר שהוא מתגאה או לא מתגאה או כל מיני שטויות כאלה, כי בסופו של דבר טוב לו בפנים. ונסכם ונאמר שכאשר אדם רחוק מהאמת ומשקר את עצמו, אז בעצם הוא מתלונן שאנשים מתגאים עליו. אבל כאשר אדם מחפש רק את האמת, אז הדבר הכי שחשוב לו זה האם שאמרו לי זה אמת או לא. וכאשר הוא מגיע לאמת האמיתית, אז בכל מקרה הוא לא מוטרד מזה שמתגאים עליו. ואם האדם מוטרד במישהו שמתגאה עליו, זה אומר שהוא גם שקרן וגם גאוותן. ושיהיה לכולם המשך יום של ידיעת האמת באמת. תודה.